שלום שלום וברוכים הבאים לדמוקרט TV, ערוץ בשיתוף הציבור, ערוץ שלכם מכם ואליכם. דוקטור אמל אלסאנע היא בדואית ישראלית שנולדה בנגב, שכיום חיה במונטריאול שבקנדה. שם היא ממשיכה להיאבק לשוויון זכויות, במקביל לכך שהיא נאבקת למען הזכות של מדינת ישראל להתקיים לצד המאבק שלה למען עצמות פלסטינית. ומכאן אני רוצה להגיד לה ערב טוב לדוקטור אלסאנע. מסע אלחיר, אהלה וסהלה, ערב טוב. אהלה, מסע נור. דוקטור אלסאנע, אני באמת רוצה קודם כל להתחיל עם ההתחלה הזאת, להיאבק למען מדינת ישראל ולמען עצמאות פלסטינית. שיודעת, הרבה מאוד אנשים לא מצליחים להבין את המורכבות הזאת, שהיא מורכבות שהיא מאוד ייחודית לערבים שחיים במדינת ישראל, ורק אולי אנחנו יכולים להבין אותה. קודם כל, אני חושבת שזה לא עניין של להיאבק למען מדינת ישראל או להיאבק למען פלסטין. אני חושבת שהמאבק שלי הוא למען צדק. צדק חברתי, צדק פוליטי, ודמוקרטיה וזכויות מיעוטים. ולכן מבחינתי אני לא מכניסה את המאבק שלי לתוך שבלונת של מדינה כזו או אחרת. המאבק שלי הוא מאבק אוניברסלי, ולמען צדק לנשים בעולם, לאנשים עם מוגבלויות, לילדים, לכל מי שחווה קיפוח ודיכוי בעולם הזה. זה ברור לגמרי שהמאבק שלי בעצם יתמקד בחברה הפלסטינית בתוך ישראל, ולכן המשמעות והמשקל של המאבק שלי בתוך ישראל כמדינה של כל אזרחיה ומדינה דמוקרטית, הוא המאבק היותר משמעותי, בואי נגיד. את יודעת, אני רוצה רגע לציין, קודם כל שאת כתבת ספר בשם הופ, תקווה, והספר הזה, יש לו סיפור מאוד מעניין, כי בשנת 2013, כשקיבלת פרס זכויות אדם, שמה פוגשת אותך בעלים של הוצאה לאור, ואומרת לך שאת צריכה להוציא ספר, ואת רגע שנייה, אומרת לעצמך, שנייה, רגע, מי אני שאני אוציא ספר? שנה אחרי שנה היא באה ואומרת לך ומתקשרת, הוציא. ואז את אומרת משהו מאוד מאוד מעניין. את בעצם מבינה שיש לך את הפריבילגיה לשבת לכתוב, כי את בדואית, את פמיניסטית, את אימא, את עובדת סוציאלית, את מארגנת קהילתית, את פלסטינית, את אזרחית ישראלית, את מוסלמית, את ערבייה. וכל הזהויות האלה אמורות רגע שנייה להתיישב בבן אדם אחד, באישה אחת, שהתחילה, אני יכולה להגיד את זה, במראה צון בלקיה, כי אמא שלך לא הייתה צריכה אותך במטבח. נכון? אני מסכמת את זה, נכון? את מסכמת את זה מצוין. נכון מאוד. אז את יודעת, מאיפה בכלל מתחילים לארגן? מאיפה מתחילים מגיעים מפה, עד לאיפה שאת נמצאת היום? אז קודם כל, אני חושבת שההצטלבות של הזהויות והריבוי זהויות זה בהחלט מקור של קונפליקט, אבל בו זמנית זה מאוד מאוד מעשיר כשאתה מצליח באמת למצוא את האיזון או את הביטוי של כל הזהויות האלה. וכל תהליך האקטיביזם שלי בעצם הוא ביטוי של כל הזהויות האלה מצד אחד, כמישהי שנולדה למשפחה בדואית בנגב, כבת חמישית, לא רצויה, וגם מאוד מהר להבין שאת במדינה שבהחלט מתייחסת אלייך כסוג ב', ומהר מאוד להבין שכל מה שאני מייצגת, וכל מה שמייצג אותי, הרבה פעמים הוא מקור של, של קונפליקט, אבל בו זמנית, היכולת שלי, ואני חושבת שזה ממש אחד הדברים שאני מראה חזק מאוד בספר, היכולת שלי שהיא לא יכולת שלי שנולדתי איתה, אלא באמת המורת דרך שלי, שזאת סבתא שלי, שמבחינתי היא הפמיניסטית, נכון, שאפשר לקרוא על נוואל סעדאווי ועל ג'ודית בטלר ועל וירג'יניה וולף, אבל להסתכל על מישהי אישה שאף פעם לא למדה, ולהסתכל עליה כשהיא אומרת לי, תקשיבי, נכון שאת נולדת לתוך מציאות קשה, נכון שאפשר לכעוס, אבל בואי, תתרגמי את הכעס הזה למשהו שישנה את החיים שלך. וזה בעצם היה הנקודה שבה הבנתי ששיח של קורבנות
לא יביא אותי לשום מקום, לא בתוך הכפר כאישה, ולא בתוך המדינה כאזרחית, ולא בתוך העולם כמישהי שמסתכלים עליה בתור מוסלמית, ערבייה, קורבן. כי באמת, גם כשבאתי לעשות את הדוקטורט שלי באוניברסיטת מגיל, במפגש הראשון מסתכלת עליי האחראית על תוכנית ה-PhD ואומרת לי, אני יכולה לנחש, את עושה על אלימות נגד נשים. הסתכלתי עליה ואמרתי לה, למה? כתוב על המצח שלי שאנחנו הנשים המוסלמיות הערביות שמגיעות מהמזרח התיכון אמורות לספק לכם את הגישה האוריינטליסטית הזאת שאנחנו קורבן? אני דווקא כותבת על שינוי חברתי ועל תנועות לשינוי חברתי. ואז התחילה להתנצל, אבל זה בדיוק העניין למה כתבתי את הספר הזה. כי הרבה פעמים אני קוראת ספרות של נשים שבאות מהעולם המוסלמי, ואיכשהו, ואם זה באנגלית, איכשהו זה אמור לספק את הגישה שאומרת שאנחנו קורבן. ובכל התהליך של כתיבת הספר רציתי להראות ולייצג משהו אחר, משהו חזק, משהו לא קורבני, משהו אומר שיש לנו יכולת ויש לנו ידע ואנחנו יכולות לשנות את העולם, וזה מה שבאמת אחד המסרים שלי בספר הזה. את יודעת, דוקטור סנה, כשאני מסתכלת עלייך כאישה, גם כאישה מוסלמית לאישה מוסלמית, הרי את מעוררת בי כל כך הרבה גאווה לראות אותך אומרת ומדברת את הדברים האלה. ואנחנו יודעות שתינו מאיפה אנחנו מגיעות ובאיזה נקודה החברה שלנו נמצאת היום. והחברה שלנו נמצאת היום באיזשהו מקום שבו אין לנו את הסבתא. זאת אומרת, אין את סבתא שלך שתבוא ותגיד, אל תהיי קורבן. תנצלי את המקום של הכעס שלך וקומי, תצאי החוצה ותפרחי ותלמדי ותדעי שזה הכוח שלך. היום נראה שדווקא לגברים אצלנו, אין או לגברים הצעירים, אני אדייק את זה, לא נותנים משמעות וכוח לאותם זקני הכפר שלנו שיש להם את הידע, את חוכמת החיים, ואנחנו פשוט מאבדים את הנוער הזה, אנחנו מאבדים את הצעירים האלה, מהרבה סיבות. אני יכולה, את יודעת, אני תמיד אומרת, אפשר להאשים את הממשלה, אפשר להאשים את המשטרה, אפשר להאשים את כל הגורמים, והכל נכון, בכל מה שקשור להתנהלות של המדינה. אבל גם אנחנו רגע שנייה מסתכלים פנימה, וכשאנחנו מסתכלים פנימה, אנחנו אומרים, יש פה איזשהו פספוס, אנחנו פספסנו את הדור הצעיר שלנו, והשאלה אם אנחנו בכלל יכולים להחזיר את הגלגל אחורה, או שזה כבר דור אבוד. אני מאוד מסכימה עם הניתוח שלך, ואני חושבת שיש פה עניין מאוד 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 משמעותי באיך מסתכלים על זה. נכון, יש תחושת פספוס. נכון, כשמסתכלים פנימה לתוך הקהילה שלנו, יש המון כעס בקרב הצעירים, ואני בהחלט יכולה להבין את הכעס הזה. הצעירים האלה גדלו בתוך מקום ובתוך מציאות מאוד מאוד מדירה. וכשאת מדירה מישהו, משאירה אותו מחוץ לדלת, אין לו שום אפשרות. או מצד אחד, או להתחיל לצעוק ושיסתכלו עליי וידעו שאני כאן, או שהוא יישב בפינה ויגיד, אין לי מה לעשות. אני מבחינתי חושבת שלא הפסדנו, אני חושבת שכל תהליך של שינוי חברתי, במיוחד תהליך מהיר ודרסטי כמו שקורה בתוך החברה, במיוחד החברה הבדואית, אבל בכלל בחברה הפלסטינית בתוך ישראל, יש לך את מה שאני קוראת לו תופעת הנדנדה. בתופעת הנדנדה הזאת את רואה שתי תופעות או שני תהליכים מקבילים. מצד אחד את רואה את כל הרופאים הערבים ברמב"ם, ואת רואה את כל החיות בסורוקה, ואת רואה את האוניברסיטה ככה מלא בנות בדואיות. כשאני הייתי היינו רק שתיים ב-93. אז את רואה תופעות חיוביות מדהימות. בצד שני את רואה עוני, ואת רואה אלימות, ואת רואה מקום שאין יותר מקום לערכים, ואין יותר מקום לדברים חיוביים, ויש המון המון דברים קשים בתוך החברה שיש בהחלט אחריות לחברה שלנו לקחת עליהם. ואת אומרת, אז מה קורה? מבחינתי התהליכים האלה היו צריכים לקרות. אני תסתכלי על מיעוטים אחרים בעולם, התהליכים האלה זה קורים. השאלה, כמה זמן ייקח לנדנדה הזאת להתנדד בצורה מאוד קיצונית, עד שזה מתאזן? ואני חושבת שזה יקרה בתנאי
שיש ליווי והתייחסות אמיתית, ואני אומרת לך, האלימות הזאת בתוך החברה שלנו, שהמון מגבה אותה, והמון נתנת לה לגיטימציה, ואני כן יכולה להצביע. מצד שני, אני הייתי שנה שעברה בארץ, למשך שנה, לימדתי באוניברסיטה העברית, אני רוצה להגיד לך, אני בלקיה, יריות יום ולילה, אני מתקשרת למשטרה, ואף אחד לא מגיע, ואם הם מגיעים, אז הם בחוץ. אז מה שאני רוצה להגיד לך, אנחנו, הרוב הנורמטיבי, היום נשלט בידיים של קומץ, של עבריינים, שהם היו ילדים שלא מצאו מסגרת באותו זמן. אבל אני כרוב נורמטיב היום לא יכולה לטפל בבעיית האלימות. אם המדינה לא תגבה אותי כרוב נורמטיב, ואני מסתכלת על אנשים שאומרים לי, אני אעמוד, אני אתקשר. אני התקשרתי למשטרה ואימו עליי. אז מבחינתי אימו עליי, אוקיי, אבל שאימו על הילדים שלי זה פחד, אמיתי, אני רוצה, אמיתי. אז אני רוצה רגע, שנייה, לקחת את זה, להוסיף לזה, להפוך את הדיון שלנו לקצת יותר מעניין. בעקבות הבחירות בישראל, אנחנו רואים שגורמים קיצוניים רחבו גם על האלימות וגם על חוסר המשילות, ובעצם עלו לשלטון. אותם גורמים קיצוניים בלשון המעטה התבטאו לא פעם ולא פעמיים כנגד ערבים, מעצם היותם ערבים, כן? לא משום דבר אחר. ואז אנחנו מבינים שיש פה איזושהי נסיגה, אם אנחנו מדברים על שיח עם מיעוט, עם לקדם אותו קדימה, אנחנו מבינים שמי שאחראי, מי שהולך להיות אחראי על לקדם את המיעוט הזה קדימה, או להיות שותף לערכים האלה, הוא בעצם לא באמת שותף לערכים האלה. הוא אולי מבחינתו, זה טוב שהמצב הזה ימשיך, ומאוד מאוד יכול להיות שהוא הולך לדרדר את המצב עוד יותר למטה. הוא יכול לקרוא לזה משילות, ואני אומרת, יש שם הרבה מאוד גזענות בתוך המשילות הזאת. את יודעת, כשאני שומעת שיח של רופא בסורוקה, את בטח שמעת את זה, שבא ואומר, מה עושים עם הרחם הבדואי, שהוא בעצם בעייתי, הוא בעיה דמוגרפית שאנחנו צריכים להתמודד איתה. רופא בכיר בסורוקה, שעובד עם ערבים וערביות ומטפל בבדואים בדרום. את יודעת, אני שואלת לדבר על אמירות של פוליטיקאים, שאומרים שצריך לעשות כך וכך לערבים, או שהוא לא רוצה לשבת עם ערבים. אני אומרת, איך זה בכלל יעורר איזשהו גם רצון במיעוט לבוא ולהגיד, אוקיי, אני בא לשתף איתך פעולה. וזה נכון, כי המבחן האמיתי של כל דמוקרטיה בעולם, זה היחס של הרוב למיעוט, וזה השמירה על הזכויות של המיעוט. ולכן כשאני היום מסתכלת, אני אומרת, לאן הגיעה הדמוקרטיה הזאת במדינת ישראל? לאן הגענו עד כדי כך ששיח גזעני, שיח מבדל ומשסע, הופך להיות השיח הלגיטימי. אם היה מישהו פה בקנדה אומר, אני לא רוצה לשבת בקואליציה עם לטינו, או עם מישהו מתרבות אחרת, היו קמים ולא יושבים, הייתה תקשורת ממש תוקפת אותו. היום את מסתכלת בישראל ואת אומרת, איזה דמוקרטיה זאת? שהשיח של גזענות והשיח של הפרד ומשול והפוליטיקה של זהויות ופוליטיקה של פחד הם השם של המשחק במדינה הזאת. אז בעצם על איזה דמוקרטיה? והעלייה של בן גביר היא לא רק בן גביר, זה כל מי שהצביע בעד בן גביר, כל מי שהיום מסתכל על המדינה ורואה, אני חושבת ואני פעלתי שנים בניסיון באמת לקדם תהליכים במשך 25 שנה בארץ, עבדתי בממשלה, בזמן של הממשלה של אולמרט, ובכל הממשלות אחר כך, ואני אומרת לך, היו תקוות בזמנים האלה כן לקדם. היום אני מסתכלת, ואני אומרת, איך אפשר לקדם דמוקרטיה שהיא לא יותר דמוקרטיה? היא ממש אתנוקרטיה. היא דמוקרטיה ליהודים, ואגב, לא לכל היהודים, והיא לא דמוקרטיה, היא דיקטטורה לערבים, לפלסטינים בתוך המדינה. ולכן אני מאוד מאוד מודאגת שאם השמאל, שבעצם קורא לעצמו שמאל, אם לא יקום ויפסיק לשים את כל האשמה על הכתפיים של הערבים שלא קמו והצביעו, שאנחנו צריכים לקחת אחריות על הצוויון של המדינה, שתהיה מדינה דמוקרטית, איפה האחריות של השמאל? איפה הקול של השמאל הישראלי? איפה הוא נמצא היום בכל המצב הזה שאנחנו חווים אותו? וזה מצב מאוד מאוד מסוכן.
שיח כמו של בן גביר, הופך להיות השיח הלגיטימי, והתקשורת גם מקדמת אותו לצערי. כן, דוקטור אמאל סנה, אני אשאל אותך שאלה, סליחה, זה פשוט לא היה לי בתחקיר, אבל כמה ילדים יש לך? אם מותר לשאול, יש לי תאומים, יש לי תאומים בני, עוד בפברואר יהיו בני 20, בן ובת, עדן ומועד. מה השיעור הכי, הכי חשוב שנתת לבן שלך, ומה השיעור הכי חשוב שנתת לבת שלך? השיעור הכי חשוב שנתתי לבן, לבת שלי, זה להסתכל על העולם ולשאול שאלות, לא לקחת שום דבר כמובן מאליו, ולפעול לקדם צדק חברתי. לבן שלי, השיעור, והוא כל הזמן מזכיר לי את זה, שנשים בעולם הזה יכולות לקדם אותו הרבה יותר טוב מהגברים. רק צריך לתת להם את ההזדמנות. כי גברים רק רואים משימות, לא רואים תהליכים. והעולם הגיע למקום הזה בגלל שגברים כועסים, מנהלים אותו, ולכן לא צריך לתת להם את המקום הזה. אנחנו צריכים לקחת אותו, וגברים פמיניסטים צריכים להבין שיש לנו את היכולת הזאת, ולתת את האפשרות ולפתח את הטריק. נפתח את הטריק בזבט, כיף מה בכולו. הסלמתומק על הכל כלמי קולטיה. תודה רבה, אמל, דוקטור סנה. תודה רבה, כבוד הוא לי לדבר עם אישה ערבייה מוסלמית כמוך, שמייצגת גם אותי בכבוד גדול, כאישה לפני הכל, לא כערבייה, לא כמוסלמית, כאישה לפני הכל. תודה רבה לך על השיחה. תודה לך, ואני מפנה את האנשים לקנות את הספר בחנות ספרים באדרבה בירושלים, הספר מרתק. הסיפור שלך הוא מרתק, ומי שלא, ועדיין אפילו לא התחלנו לדבר על העשייה שלך באפריקה ובארצות הברית ובכל העולם. זה מה ששמעתם פה, זה קמצוץ של הקמצוץ. אתם רוצים לדעת, הספר שלה, הופ, שמספר את כל סיפור חייה. דוקטור סנה, תודה רבה רבה לך על הכבוד העצום. תודה לך על ההזדמנות הנפלאה. תודה רבה לך על ההזדמנות. ממש תודה. תודה רבה. כבוד הוא לי. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטיבי. הערוץ הזה אפשרי בזכותכם ובזכותכם. ככה אנחנו מביאים אנשים כל כך מעניינים לראיונות. אנחנו כאן ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה, שלטון החוק, נמשיך עם המאבק בשחיתות, ונדאג לשמוע מגוון של דעות. אנחנו גם כאן בשביל להיאבק בגזענות. אנחנו נתראה מחר בשיחה אישית עם אושרת קוטלר. אני מבטיחה לכם שהולך להיות מאוד מעניין. סלמה.